שלום חבר'ה, כאן רואים אקזר גיים, והיום אנחנו בפרק חדש של פיקסלמון. טוב, אז היום נתחיל בקרפטינג. טוב, עכשיו אנחנו נכין נעלי ספיד. קודם בוא נכין נעליים מלדר. עכשיו נעשה ככה, ככה, ככה וככה. את זה נשאיר כאן למעלה. הנה עכשיו יוצא נעלי ספיד, ככה קוראים להם, ו-50% ספיד זה נותן. עכשיו מורידים את זה, בואו נוריד את הנעליים שלי, נלבש את זה. עכשיו אני יותר מהיר, כמו שאתם רואים. עכשיו אני אוריד אותם, ואז אני הולך רגיל. קיצר, זה מוסיף לי למהירות. טוב, עכשיו בואו אני אגיד לכם עוד דבר. אני שיחקתי ואימנתי את הפוקימונים שלי, ותראו, את טיבי לא אימנתי, הנה את זה אימנתי, את זה אימנתי. וקיצר, אימנתי גם בטעות את זה, כי פוקימון אחד דרש, כאילו, בא אליו בקרב ובטעות לא שמתי לב, אז הלכתי איתו קרב והוא התפתח לי אליו. זה היה סקווילטר ועכשיו הוא התפתח לי אליו. זה השם, תראו. ועוד דבר, עכשיו אני נשען כי אני רואה שלילה. טוב, אז בוא נשען. רגע, אני אפעיל פה את הסטופר. עכשיו אנחנו הולכים לתפוס את מג'יקארפ ולעלות אותו רמה, ואני אסביר לכם למה אנחנו הולכים לתפוס את מג'יקארפ. קודם בוא נעלה אותו רמה, ואז נתפוס את מג'יקארפ, ואז אני אסביר לכם. דרגון רייג' הוא לא הורידי כלום, לא הורדתי לו. דרגון רייג', וואי, דרגון רייג' הוריד לו דווקא הרבה. טוב, נראה לי אחרי זה אני יכול לעלות רמה אחרי הקרב הזה. מה? הוא העלה לעצמו את החיים נראה לי. הוא עלה רמה, הנה עכשיו הוא עלה רמה. אל תחיל את הפרק. 9 מיליון, מתפתח לצ'אריזארד. בוא נתכונן. והנה הוא התפתח, איזה קטן הוא? קבלו, אין צ'אריזארד. עכשיו קיבלתי מתקפה, בואו נחליף את זה בזה. תראו, אני גם עכשיו יכול לעוף איתו. ותראו, רגע, בואו נסתכל ב-F5. זה נראה כאילו אני מחזיק אותו. זה קטן, הוא עדיין יותר גדול ממנו. טוב, קבלו, אני יכול לעוף איתו. קבלו, זה קטלני. איזה כיף זה לעוף איתו. עכשיו בוא נתפוס מג'יקארפ, כי אני רוצה שמג'יקארפ יתפתח לגירדוס. מי שתזכיר לי בתגובות שהוא מתפתח לגירדוס, אז עכשיו אני רוצה לתפוס אותו כדי שהוא יתפתח לי לגירדוס. איזה רמות הם? זה רמה 7, זה רמה 19. טוב, אני רוצה אותו. בוא נחליף לפוקימון את החלש, בוא נחליף אליו כדי שהוא יהיה רמה יותר נמוכה, לא חלש. הוא רמה נמוכה פשוט, אז אני רוצה רמה נמוכה, אבל רמה נמוכה, כי אם אני אשתמש ברמה גבוהה, אז אני יכול להרוג אותו בטעות. עכשיו בוא נתפוס אותו, נראה לי שזה... טוב, בוא ניתן לו עוד מכה. פתאום אני ארוג אותו, זה מסוכן. הרגתי אותו, רק דיברתי. בוא נראה, אולי זה רמה יותר גבוהה? אולי זה... אתה לא תברח לי, אתה לא מבין, אתה לא... בוא נתפס אותו. לא משנה, תברח. ניתן לו עוד מכה. אחרי זה עוד מכה, אני מקווה שהוא לא ימות. הוא לא מת, יש. השארתי לו קצת חיים בדיוק כמו שרציתי. בוא נחכה. תפסנו, יא, אוקיי. בואו נראה לכם אותו, הנה הוא. אני רוצה שהוא יתפתח. בואו ניקח את זה, נעוף עם זה. אולי גם נתפוס עוד פוקימונים?
הנעל הספיד האלה ממש טובות. בוא נראית כאן. קביצה... לא ירד לי דמג' כי פגעתי בה... זה. הנה פה כדור, כמו שמצאנו פעם קודמת אולטראבול ככה לרצפה בדיוק, ולוחצים על זה פשוט קליק ימני וזה מוציא מכל דבר רנדומלי. יצא לי פה כדור. טיימר בול. זה נראה יפה דווקא. טוב, עכשיו תפסתי מג'יקארפ. טוב, בוא נאמן את המג'יקארפ, ואולי גם בדרך נמצא איזשהו פוקימון שנתפוס. מסתער אם אני התנשבתי הרגע למיקרופון. ברמה 20 הוא התפתח נראה לי, אם אני לא טועה. בוא נחפש רמה יותר גבוהה ככה שהוא יתפתח יותר מהר. אולי גם נראה בוס, אז נלחם מולו. מול בוס. טוב, בוא נלחם מולו. בוא נחליף אליו. זה, הוא, אני אסביר לכם, אנשים שכאלה הם כמו שחקנים. הם גם מזמנים, כאילו נגיד אני ארוג אותו אז יצא ממנו עוד אחד, כאילו הוא יזמן עוד פוקמון, פוקמון כאילו. זה כמו שחקן כזה. וכתוב איזה רמות יש לו כאילו. נגיד כתוב אצלו 37, אז יש לו רמות 36, 37. אין לו מעל, מעל 37. עוד... עוד טיפה הוא מתפתח לגירדוס. הם נלחמים, לא נפריע להם שהמשיכו בקרף שלהם. איפה פוקימון רמה יותר נמוכה? טוב, רק שנייה אני חוזר אליכם. טוב, אוקיי, חזרתי, ותראו גם מרצתי תוך כדי. חיכית, הנה. בוא נתפוס אותו. נהיה קצת, נלחם קצת עם פיקאצ'ו. דוסקראפ. מקווה לא להרוג אותו. יואו, השארתי לו ממש קצת חיים, הוא עומד למות. אוו, נו. יאללה, אני חייב לתפוס אותו. הוא פוקימון אף, כמו צ'אריזארד, הוא יכול לעוף. זה קטלני שהוא יכול לעוף. אני רוצה לראות בוס, אולי אני אלחם מול בוס אם אני אראה. יאה, תפסתי אותו, יאי. דרגון רייג'. יאללה, אני רוצה שמג'יקארפ יתפתח. מג'יקארפ תתפתח. ביט. ביט. עוד טיפה, רגע בוא נראה עוד כמה אקספי צריך. הנה עוד ממש טיפה. נראה לי עוד קרב אחרון והוא מתפתח. נראה לי, אני חושב. אני לא בטוח, אני חושב. טוב בוא נלחם מולו, וואי. מולו בטוח אני אתפתח. ביט. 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 וביט. התפתח. טוב, תהיו מוכנים. התפתחו, טה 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 טה. יו, זה מטורף, זה מטורף. איך הוא כזה לאט לאט גודל כזה. איזה מטורף. לא, מה? מה? למה הפרעת לי באמצע? אני רציתי לראות אותו. אתה לא מתבייש? אני פה רוצה לראות את הפוקימון מתפתח, ואתה ככה מפריע לנו באמצע, אתה מפריע לנו, כן, לראות באמצע. תראו, קבלו איזה קטלני. חזק.
קבלו, ועוד דבר, אני יכול לרחוב עליו, מי שלא יודע, זה אחד הקטלניים. תראו, אני MF5, זה יראה קטלני כזה. הנה, גם הוא יכול גם להיות ביבשה. תראו. וואו, שאני איתו מתחת למים, אז הוא מביא לי ראייה מתחת למים. כאילו, לא ראייה מתחת למים. ראייה טובה, נגיד. נגיד אם אני במערה וזה. זה כמו השיקוי הזה, שיש בוונילה. איזה קטלני. טוב, יאללה, בוא נראה ממנו. בוא נוריד את ה-F5. יו, שתי התפתחויות. עכשיו, בוא נחפש עוד קצת פוקמונים. יו, איזה קטלני הפוקמון הזה. הרצח. למה אתה מפריע? למה? למה? תמות. יש. זה פה נלחמו, אז זה נפל מהם. הרבה, מישהו ממכם רצה שאני אתפוס את צ'וקוריטה. אני לא בדיוק יודע איך לבטא את השם שלו, אבל קיצר, אם נראה אז נתפוס אותו. איזה תולעת. פוקמון, תעשו ספאון, פוקמונים. הנה פיקאצ'ו. בוא ניתן להם להכיר כמה שניות. תכירו. הוא הסתכל עליו והמשיך ללכת. איזה בושה וחרפה. עדיין יש לי את זה. את הראייה הזאתי. בקרוב גם אני אבנה את הבית שלי. יאללה, אני רוצה שפוקמונים יעשו ספאון, אני רוצה לתפוס. והנה, תראו, האינבנטורי שלי מלא בפוקמונים, אז כאילו כל מה שתפסתי נכנס ל... לפה, הנה תפסתי, בואו נראה לכם את זה, נשים את טבעי בינתיים פה. בואו נזמן את זה, הנה תראו, אני גם יכול לעוף איתו, זה ממש קטלני, שעוד פוקמון שאני יכול לעוף איתו. הנה בואו, תראו, עפתי יותר מדי גבוה, אני לא רוצה לעוף יותר מדי גבוה. אני אלך גם בקרוב לביומים אחרים, נגיד לאקסטרימלס, כי יש שם פוקמונים שמזדמנים רק שמה. כאילו בכל ביום יש פוקמונים שמזדמנים, כאילו, בביום שלו. איזה כיף, זה לעוף איתו? לעוף. בוא נתפוס אותו. יו, איזה קטלני. גרגון או משהו כזה קוראים לו. בוא נתפוס אותו, רוצים? טוב, יאללה, בוא נתפוס אותו. רמה 18 מול רמה 18, מי נוצח? הטוב או הרע? יאללה, אתה יכול? אני מאמין בך. יפה, איזה מכה הוא נתן לו, הרגע. בוא נשתמש בעוד מכות, בזה. נבדוק אותם קצת, המכות השניות. בוא נבדוק את זה. ביט. חסל אותו. חיסל אותו. בוא נחליף את זה בזה. אופה. אתם רואים את אלה שבמים? זה כמו פיירסטון שארד, רק משהו אחר. אני... בוא ניקח אחד כזה ו... אני יודע שלקחתי את זה בפרקים הראשונים, אם אני לא טועה. קוראים לזה? ווטרסטון שארד, זה כמו פיירסטון שארד, רק שזה מפתח פוקמונים מסוימים, גם זה יכול לפתח לי טיבי. אולי תגידו לי ואני אפתח את זה עם זה, או שאני אפתח את זה עם כאילו רגיל או... קיצר, יש מכל מיני סוגים של ליבי שהם מתפתחים למשהו אחר. אני לא בדיוק זוכר את השמות שלהם, אבל אתם יכולים להציע לי מי שיודע. כאילו איזה איבי אתם רוצים שאני אעשה עם האיבי שלי. שכאילו האיבי שלי יהפוך אליו. בוא נמשיך לשמה. אולי נראה פוקמון שמה, או בדרך. אני רוצה לתפוס עוד פוקמונים, כי אין לי ממש הרבה פוקמונים עכשיו, אבל אני רוצה הרבה פוקמונים. אתם מוזמנים להמליץ לי אם אתם רוצים.
אולי נתפוס אותו. הוא נראה דווקא טוב. מת. למה הרקת אותו? למה? אני נקום את נקמתו, זהו. אני נוקם את נקמתו. עכשיו אני נוקם, זהו. יאללה, צ'אריזרד, תעשה את העבודה. דרגון ריי! שיטה, אני לא יכול להשתמש. ווינג אטאק! תתקוף! לא! לא! יאה, הרקתי אותו. נקמתי. הנה סנורלקס, סנורלקס. אני לא יכול להשתמש בדרג... טוב, נגמר זמננו, אני רק יארוג אותו ונסיים את הפרק. טוב, אז בינתיים אם אהבתם תנו לייק, סאב, קומנטס. אם יש לכם להציע לי פוקמון לתפוס, הצעות, מכל מיני דברים. טוב, ורק נארוג אותו. ונסיים, או שהוא יארוג אותנו. יאללה, אני מאמין בך. ו... חסל אותו. גמור אותו. ו... יאללה, ביי.